הרגלים שליליים דומים למיטה רכה, קל להיכנס אליהם, אך קשה מאוד להשתחרר מהם. עדיף לשמור את התכניות שלך בסוד עד שהן יהפכו למציאות. אף אחד לא יתעניין באמת בחלומות שלך כמוך. היחיד שיכול להגשים את השאיפות שלך הוא אתה בעצמך. השאר מאחור את הכאב, אך לעולם אל תשכח את הלקח שלמדת ממנו. לשלוט באחרים זה כוח, אבל לשלוט בעצמך זה העוצמה האמיתית. מה שמכתיב את חייך הוא לא הקצב, אלא הכיוון שבו אתה צועד. כל יום הוא מתנה, הימים הטובים מביאים שמחה, הקשים מביאים חכמה, והגרועים ביותר מעניקים שיעורים לחיים. אל תבזבז זמן, החיים קצרים, נצל אותם. אהבה היא דבר נדיר, שמור עליה. כעס רק מזיק, שחרר אותו. הפחד עלול לשתק, התמודד איתו. זיכרונות הם אוצר, אל תאבד אותם. אל תסמוך יתר על עמידה על אחרים, אפילו הצל שלך נעלם כשאתה בחשיכה. דע שחלק מהרגעים היפים ביותר שלך עדיין לפניך. מי שבאמת רוצה להיות חלק מחייך ימצא לכך זמן, הכל עניין של סדרי עדיפויות. שמחה אמיתית לא תמיד זקוקה לפרסום, שמור עליה בלבך. לא כל מי שנראה טוב מבחוץ הוא גם טוב מבפנים. היזהר למי אתה נותן אמון. הזמן יגלה לך מי באמת מעריך אותך. אל תיתן לשערות החיים לערער אותך, כבר התגברת על אתגרים בעבר ותעשה זאת שוב. אם מישהו רואה אותך כבחירה בלבד, התייחס אליו כמשהו שולי. חוויות שוות יותר מרכוש, זיכרונות הם האושר האמיתי. אל תתמקד באנשים שלא מעריכים אותך, יש סביבך רבים שכן. גם אם היום נראה מעורפל, מחר הכל יתבהר. דאג לבריאות שלך, זהו האושר החשוב ביותר. המוח שלך הוא הכלי הכי חזק שלך, למד להשתמש בו נכון. לפעמים עדיף לא להגיב, אלא פשוט להתרחק בשקט. ההצלחה של אחרים לא גורעת מההצלחה שלך. חיים פשוטים, מעגל קרוב ושקט נפשי הם מתכון לאושר. אל תצפה יותר מדי, זה מה שמוביל לאכזבות. נצל את הבדידות כהזדמנות להתבוננות עצמית וצמיחה. אנחנו נוטים לחשוב יותר מדי, לתת אמון בקלות, לשתף ללא גבולות ולאהוב ללא מעצורים. לעולם אל תתן לאף אחד לגרום לך להאמין שאינך ראוי למה שאתה רוצה. נוחות יתרה מחלישה את הנפש. אם משהו נועד לקרות, הוא יקרה בדרכו שלו. הפרטיות שלך היא הנכס היקר ביותר שלך, שמור עליה. לעולם אל תאפשר לאף אחד להחזיק במידע שעלול להזיק לך. הוויתור על המשמעת העצמית הוא בעצם ויתור על עצמך. עדיף להיות עשוי מאשר לשאוף לשלמות בלתי אפשרית. לפעמים הבגידה מגיעה ממי ששמחת עליו ביותר. אל תתפתה להאמין לכל אחד, ישנם זאבים באור של כבשים. שטף את השגיך, אך אל תרגיש צורך להכריז על כל צעד קטן. טעויות הן חלק מהדרך להצלחה, למד מהן והתקדם. לדאוג לעצמך זו לא אנוכיות, אלא צורך בסיסי לאיזון בחיים. הערך של הזמן מתבהר רק כשכבר מאוחר מדי, נצל אותו בחוכמה. אל תנסה להיות מישהו אחר, תהיה הגרסה הכי טובה של עצמך. חיה לפי הקצב שלך, אל תמהר. מי שחי לפי דעותיהם של אחרים לעולם לא יהיה חופשי באמת. האפשרויות בחיים הן בלתי מוגבלות, הגבולות היחידים הם אלו שאתה מציב לעצמך. קבע לעצמך סטנדרטים גבוהים, ודאג לעמוד בהם. הקף את עצמך באנשים שמעודדים אותך להתפתח ולהיות הגרסה הטובה ביותר של עצמך. אל תמהר לחיות אחרת, תפספס את כל הרגעים היפים שבדרך. האנשים שסביבך משקפים מי שאתה באמת. אל תלך אחריי מה שקל או מקובל, בחר תמיד במה שנכון עבורך. זה חבל שאדם מתבגר מבלי לגלות את הכוח והפוטנציאל של גופו. החיים לא נועדו להוביל אותנו לשלמות, מי שמושלם, מקומו בתצוגה. תהיה נאמן לעצמך, זה מספיק. ההישגים הגדולים ביותר בחיים צומחים מתוך רגעי קושי והתמודדות. האושר שלך נמצא בידיים שלך בלבד. אל תמתין לאישור מאחרים כדי להרגיש מסופק ומאושר. תתמקד במה שאתה יכול לשנות, ושחרר את מה שלא בשליטתך.
המבט היחיד לעבר צריך להיות כדי להבין את הדרך הארוכה שעברת. ספקות מונעים יותר הצלחות מאשר כישלונות. כשאתה נתקל באתגרים, זכור שיהלומים נוצרים תחת לחץ. הצעד הראשון לשינוי הוא ההחלטה שלא להישאר במקום. המדד האמיתי לאופיו של אדם הוא מה שהוא עושה כשהוא לבד. אל תאבד את עצמך בניסיון להרשים אנשים שאינם שלמים עם עצמם. התרחק מאנשים שגורמים לך להרגיש לבד גם כשאתה איתם. עדיף להיות לבד מתוך בחירה מאשר מוקף באנשים הלא נכונים. אל תסתכל על חייהם של אחרים, אתה לא יודע מה עברו בדרך. אף אחד לא ימצא עבורך את הדרך, זו האחריות שלך לנאות בה. החיים לא תמיד הוגנים, אך עדיין מלאים בטוב. מי שחושש לקחת סיכונים, לעולם לא ישיג דברים גדולים. השקיע בעצמך, כסף לא קונה אושר, אבל הוא יכול להפוך את החיים לקלים יותר. כדי להימנע מאכזבות, הפכת את הציפיות שלך מאחרים. לחץ הוא זמני, אך הלקחים שהוא מלמד יישארו איתך לנצח. עשה את המיטב שלך, ותן לתהליך להוביל אותך קדימה. ככל שאתה מתאמץ יותר, כך גם המזל נראה לצדך. אם אתה נדיב מטבעך, זכור להציב גבולות, מי שמנצל אחרים, אינו יודע שובע. יש לך 3 אפשרויות: להיות צופה מהצד, להיות היוזם או להישאר מאחור ולתהות מה קרה. בלי חרטות, רק שיעורים לחיים. בלי דאגות, רק קבלה של מה שיש. בלי ציפיות, רק הכרת תודה. תמיד תזכור, החיים קצרים מדי לבזבזם על שטויות. ככל שתתעניין יותר באחרים, כך הם ימצאו בך עניין רב יותר. אנחנו סובלים יותר מהמחשבות שלנו מאשר מהמציאות עצמה. אנשים משתנים, אהבה יכולה לכאוב, חברים מתרחקים, לפעמים הכל מתפרק, אבל החיים תמיד ממשיכים. אל תעמיס על עצמך מעבר למה שאתה מסוגל לשאת, גם הספינה החזקה ביותר תשקע אם תכביד עליה יותר מדי. אל תפחד להודות כשאתה לא יודע משהו, תמיד אפשר ללמוד. אל תעצור כשאתה מרגיש עייף, עצור רק כשסיימת. תפעל עכשיו, כי אחר כך הופך לעתים קרובות לאף פעם. כשתצליח, עדיף לשמור על הצניעות שלך. אל תנסה להשתנות אם אתה מוקף באנשים שמושכים אותך אחורה. לא כל דבר שאתה עושה צריך להיות חשוף לעיני כולם. כשהמעשים שלך לא תואמים את המילים שלך, הן מאבדות משמעות. ללא מאבק, אין צמיחה אמיתית. ליפול זו טעות רגעית, להישאר למטה זו בחירה. אל תסתפק במה שקל, רק מי שמת מאבד את הזרם שלו. תתרחק מאנשים חסרי ערך לפני שתהפוך להיות אחד מהם. אל תדבר על החלומות שלך, תן להצלחות שלך לעשות זאת עבורך. הכל יסתדר, אולי לא עכשיו, אבל בסוף זה יקרה. תעניק תקווה, אך אל תצפה לה כלום בתמורה. תסתכל קדימה, אבל אל תחכה למה שטרם קרה. מי שלא מבין את שתיקתך, לא יבין גם את מילותיך. לפעמים צריך לנתק קשרים כדי לא לחזור לאותו המקום שוב. מה שאתה ממקד בו את תשומת לבך, זה מה שאתה מושך לחיים שלך. המקום שבו תהיה בעוד מספר חודשים תלוי לחלוטין במה שאתה עושה ברגע זה. אל תיתן אמון במי שאכזב אותך יותר מפעמיים. הפעם הראשונה הייתה עזרה, השנייה הייתה שיעור, ומה שבא אחר כך זה כבר ניצול. אם לא תבנה את החלום שלך, מישהו אחר יעסיק אותך כדי להגשים את שלו. זכור, מי שחושב בקטן נשאר קטן. כל דבר נראה קשה עד שהוא הופך לקל. המחיר של טעות קטן בהרבה מהמחיר של לא לעשות דבר. ככל שתתמודד עם יותר אתגרים, כך תוכל לעמוד בהם ללא פחד. אם יש לך אומץ להתחיל, יש לך גם אומץ לנצח. דברים לא קורים סתם, הם באים ללמד אותך שיעור. שיטות ישנות לא יובילו אותך להצלחות חדשות. היה סבלני בזמן שאתה גדל והופך לגרסה טובה יותר של עצמך. אל תתרכז בכלל הדרך, תתמקד רק בצד הבא. אם לא תיקח סיכונים, תמיד תעבוד עבור מי שכן. רק כי זה לוקח זמן, לא אומר שזה לא קורה. יש לך 2 אפשרויות, לצמוח או לחזור על עצמך שוב ושוב. לא כל שערה באה להרוס, חלקן דווקא מנקות את הדרך.
להיות חיובי לא אומר שהכל יהיה קל, אלא שתוכל להתמודד עם כל מה שיגיע. תבחר להקיף את עצמך באנשים שמדברים על רעיונות וחלומות, לא על אנשים אחרים. לפעמים, כשהכל מתפרק, זה רק סימן שזה מסתדר מחדש. יש אנשים שכשהם נעלמים, החיים שלך הופכים רגועים יותר. החיים הם כמו מעלית בדרך להצלחה, לפעמים צריך לעצור ולתת לכמה אנשים לצאת. אנשים חלשים מחפשים נקמה, אנשים חזקים סולחים, אנשים חכמים פשוט מתעלמים. המורה הגדול ביותר נכשל אין ספור פעמים לפני שהתלמיד אפילו ניסה. סמוך רק על מי שמזהה 3 דברים בך: את הכאב שמאחורי החיוך שלך, את האהבה שמסתתרת מאחורי הכעס שלך, ואת הסיבה לשתיקתך. אם היעדרותך לא הורגשה, נוכחותך מעולם לא הייתה חשובה. תשאף להשיג מטרות, לא תשומת לב. תחיה כדי להביע את עצמך, לא כדי להרשים אחרים. מה שאתה חושב עליו באופן קבוע, בסופו של דבר ישלוט בחייך. אם זה לא מאתגר אותך, זה גם לא משנה אותך. תדע להודות כשאתה טועה, ותשתוק כשאתה צודק. ברגע שתבין שמגיע לך משהו טוב יותר, לשחרר יהפוך להחלטה הקלה ביותר. תמיד תדע להבדיל בין מה שאתה מקבל לבין מה שבאמת מגיע לך. אל תחשוש להיות שונה, תחשוש להיות כמו כולם. כבוד מרוויחים, כנות מוערכת, אמון נבנה ונאמנות מוחזרת. כדי להגיע לרגעים הכי טובים בחיים, תצטרך לעבור גם את הימים הקשים ביותר. כל מומחה היה פעם מתחיל חסר ניסיון. האמת אינה עולה לך דבר, אך השקר עלול לעלות לך באחול. ככל שהמעגל שלך מצטמצם, כך הוא הופך לערכי יותר. יום אחד תתעורר ולא יישאר לך זמן לעשות את מה שתמיד רצית, אז תעשה את זה עכשיו. גרוע יותר מלהיות קשוח מדי בלב, זה להיות חלש מדי במחשבה. השקעה בידע היא ההשקעה עם התשואה הגבוהה ביותר. ככל שתתמקד יותר בקשיים שלך, כך הם יקבלו יותר כוח עליך. הדרך היחידה לשמור על הבריאות שלך היא לבחור במה שטוב לך, גם אם זה לא תמיד מה שאתה רוצה. הדרך הטובה ביותר לשמור על הבריאות היא לאכול מה שגופך צריך, לא בהכרח מה שאתה רוצה, לשתות מה שטוב לך, ולא בהכרח מה שאתה אוהב, ולעשות את מה שנכון עבורך, גם אם זה לא נוח. לעולם אל תיכנס לוויכוח עם טיפשים, הם ימשכו אותך לרמה שלהם, ואז ינצחו בניסיון. עדיפה הבטחה שלא מומשה על פני היעדר מוחלט של תקווה. בין אם אתה מאמין שאתה מסוגל או חושב שאינך יכול, בשני המקרים אתה צודק. אל תפגע עם עין ברירה, אך אם אתה נאלץ לפעול, עשה זאת עם העוצמה. תעבוד עם מה שיש לך, איפה שאתה נמצא, ותנצל את זה לטובתך. כמו שיעלום מתלטש על ידי חיכוך, ככה אדם צומח מתוך אתגרים. מי שסובל לפני הזמן, חווה סבל מיותר. אל תלך אחרי הידר, תמצא את הדרך שלך. אנחנו דואגים יותר למה שאחרים חושבים עלינו, מאשר למה שאנחנו חושבים על עצמנו. מזל קורה כשמי שמוכן פוגש את ההזדמנות הנכונה. תחשוב על חייך כאילו כבר חיית אותם, ומה שנותר לך זה לנצל כל רגע במלואו. אתה לא לבד כי אין מי שצריך אותך, אלא כי אתה מחפש אנשים במקומות הלא נכונים. המחשבות שלך משפיעות על איך שאתה מרגיש ועל מי שאתה הופך להיות. למד מהעבר שלך, היה גאה בהתקדמות שלך, והשקע בעתידך בחכמה. רק הרגע הזה בידיים שלך, העבר נגמר, והעתיד לא מובטח. כשמישהו אומר לך אתה לא יכול, הוא מדבר על הגבולות שלו, לא על שלך. אם תחיה רק כדי לרצות אחרים, תחווה כאב כשהם יבחרו לא לרצות אותך. יש 2 סוגי כאב, כאב שפוגע וכאב שמלמד. החיים הם כמו מטבע, אתה מחליט איך לבזבז אותו, אבל יש לך רק אחד. תסלח לעצמך, טעויות הן חלק מהיותך האנושי. הזמן מטפל כמעט בהכל, פשוט תן לו לעבור. לפעמים ויתור על משהו טוב מאפשר למשהו טוב יותר להיכנס לחייך. מה שאנשים חושבים עליך זה העסק שלהם, לא שלך. העבר שלך הוא שיעור, לא מקום מגורים. אל תאיץ תהליכים, תסמוך עליהם, כי לדברים גדולים לוקח זמן. יום אחד תבין מדוע היית צריך לחכות.
למען השקט הנפשי שלך, אל תגלה לכולם יותר מדי עליך. כשאתה דובר אמת, אינך צריך לזכור דבר. תשמור על הזמן שלך בקפידה, לא כולם ראויים לו. לפעמים שתיקה היא התגובה הטובה ביותר למי שלא יודע להעריך מילים. פחד הוא זמני, חרטה היא נצחית. העתיד שלך צריך אותך, העבר שלך לא. אל תחזור להיפגע מאותו המקום פעמיים. אם תחשוב רק על מה שעלול להשתבש, תפסיד עוד לפני שהתחלת. תירוצים הופכים את הרגע לקל יותר, אך את העתיד לקשה יותר. משמעת עושה את ההפך. אל תפסיק, אתה קרוב יותר ממה שנדמה לך. לפעמים, בדידות היא התרופה הטובה ביותר לנפש. נופלים, נשברים, נכשלים ואז קמים, מתאוששים וצומחים. השקיע עכשיו, ותר על נוחות זמנית כדי לזכות בחיים של חופש אמיתי. תהיה סבלני, כל דבר נראה קשה בהתחלה לפני שהוא הופך לקל. אל תיתן לאתמול לקחת ממך את היום. אם אתה מותש, למד לנוח, לא לוותר. שני הימים החשובים ביותר בחיים שלך הם היום שבו נולדת, והיום שבו הבנת למה. לעתים, הקשיים שלך הם ההכנה לגורל יוצא דופן. חשיבה חיובית לא מבטיחה הצלחה, אבל היא משפרת כל דבר שתעשה. הטעות היחידה שאסור לעשות היא זו שלא למדת ממנה דבר. כדי להגיע רחוק, עליך לפתח הרגלים נכונים, והרגלים כאלה דורשים משמעת. אם תישאר חיובי בסביבה שלילית, כבר ניצחת. כך נשימה עמוקה, זה רק יום קשה, לא חיים קשים. תיפול שוב ושוב, אבל תמיד תקום פעם אחת יותר. אם תאמין שזה אפשרי, תראה הזדמנויות. אם לא תאמין, תראה רק מכשולים. אם תאמין שזה אפשרי, תראה הזדמנויות. אם לא תאמין, תראה רק מכשולים. אם לא תנסה, לעולם לא תדע מה יכול לקרות. אל תוותר על עצמך, יש סיבה שהתחלת. תהיה מחויב להפוך לגרסה הכי טובה של עצמך. נצח קודם במחשבות שלך, והניצחון במציאות יגיע בעקבותיו. עדיף לטעות מאשר לחיות באשליה של שלמות. תקבל את מה שיש, תשחרר את מה שהיה, ותאמין במה שעוד יבוא. ככל שתשמור על רוגע, כך תוכל לראות את הדברים בצורה ברורה יותר. הרגע שבו הכי בא לך לוותר, הוא הרגע שבו הכי חשוב להמשיך. שלוט במחשבות שלך, אחרת הן ישלטו בך. פשוט תיעלם לרגע, תפסיק לחפש אישורים מבחוץ, ותאפשר לעצמך לגדול בשקט. אל תנסה להוכיח מי אתה, פשוט תהיה אתה. שני דברים מגדירים אותך. הסבלנות שלך כשאין לך כלום והגישה שלך כשיש לך הכל. אל תוותר, שום דבר לא נמשך לנצח, גם לא הכאב. שמור את החלומות שלך בסוד עד שיהפכו למציאות קבועה. לפעמים מנצחים, ולפעמים לומדים. אתה מפסיד רק אם אתה מפסיק לנסות. אתה לא צריך יותר זמן, אתה צריך פחות הסחות דעת. בסופו של דבר, כולם הולכים, תלמד להיות חזק גם לבד. תעריך את השקט הנפשי שלך, הוא שווה יותר ממה שאתה חושב. כדי להתקדם קדימה, עליך לשחרר את מה שמחזיק אותך מאחור. כדי להיות הטוב ביותר, עליך לדעת להתמודד עם הגרוע ביותר. מטרה ללא תוכנית היא רק חלום. לשאוף להיות מישהו אחר זה לבזבז את מי שאתה באמת. אם החיים היו צפויים, הם לא היו מרגשים. אתה לא יכול להתחיל פרק חדש אם אתה ממשיך לקרוא את הקודם. הנוף הכי יפה מגיע אחרי הדרך הקשה ביותר. לעולם לא תמצא קשת בענן אם כל הזמן תסתכל למטה. זמנים קשים חולפים, אבל אנשים חזקים נשארים. אתה לא יכול לשלוט בכיוון הרוח, אבל אתה יכול לכוון את המפרשים שלך נכון. אין קיצורי דרך למקומות ששווים את הדרך. נהר חוצה סלעים לא בכוח, אלא בהתמדה. המגבלות היחידות שלך הן אלה שאתה יוצר לעצמך. יום אחד, אותם אנשים שלא האמינו בך יספרו לכולם שהם יכירו אותך. כשאתה בונה בשקט, אין לאחרים מה להרוס. הבדידות היא המחיר שאתה משלם על ההתפתחות האישית שלך. אם מישהו מנסה להפיל אותך, סימן שהוא כבר מתחתיך.
כישלון הוא רק מכשול זמני, לא סימן קבוע. האמת היא שכולם יכולים לפגוע בך, אתה רק צריך לבחור עבור מי זה שווה את המחיר. הפוך את הכאב שלך לחוכמה. אם המעגל שלך לא דוחף אותך קדימה, זה לא מעגל, זה כלוב. חיים טובים קולים גם כמה ימים קשים, וזה בסדר. אל תתאבל על מה שנגמר, תשמח על מה שהיה. כשאתה כותב את סיפור חייך, אל תיתן לאף אחד אחר להחזיק את העט. לחייך לא תמיד אומר שאתה שמח, לפעמים זה רק סימן לכך שאתה חזק. עדיף להיות לבד מאשר מוקף באנשים הלא נכונים. תשתחרר מהלחץ של החברה, רוב האנשים עצמם לא יודעים מה הם עושים. המשפחה שאתה יוצר חשובה יותר מזו שממנה באת. כמה דברים היית מעז לנסות, אם היית יודע שלא תיכשל? אם אתה לא מוכן לעבוד בשביל זה, אל תתלונן שאין לך את זה. כל התחלה קשה, אבל כל סוף הוא התחלה חדשה. הדרך להצלחה רצופה במכשולים, תעבור אותם בגאווה. לא משנה כמה לאט אתה מתקדם, כל עוד אתה לא עוצר. כוח אמיתי הוא לדעת מתי להמשיך ומתי לשחרר. הצלחה היא תוצאה של הרגלים קטנים שחוזרים על עצמם כל יום. אם אתה רוצה יותר, תהיה מוכן לעשות יותר. אל תחפש אישורים מבחוץ, תהיה ההשראה של עצמך. החיים הם מסע, לא מרוץ, תענה מהדרך. תמיד יש דרך, פשוט צריך למצוא אותה. כל יום הוא הזדמנות להתחיל מחדש. הפחד רק אומר לך שאתה עומד לצאת מאזור הנוחות שלך. אתה חזק יותר ממה שאתה חושב. העתיד שלך תלוי בהחלטות שאתה מקבל היום. אין דבר כזה כישלון, יש רק למידה וצמיחה. הצלחה אמיתית היא להשתפר בכל יום קצת יותר. במקום לחכות להזדמנות, תיצור אותה בעצמך. אנשים שמאמינים בעצמם משיגים את מה שהם רוצים. אם אתה רוצה שינוי, תתחיל לפעול. כל דבר גדול מתחיל בצעד קטן. לעולם אל תזלזל בכוח של עקביות. המחשבות שלך קובעות את המציאות שלך. תהיה עסוק ביצירה, לא בהשוואות לאחרים. הדרך היחידה להפסיד היא לוותר. תתמודד עם הקשיים, הם המורים הכי טובים שלך. אם אתה לא תעבוד על החלום שלך, מישהו אחר יעסיק אותך לעבוד על שלו. אנשים מצליחים לא מחכים לזמן הנכון, הם יוצרים אותו. כשאתה נחוש, אף מכשול לא יכול לעצור אותך. תמיד תזכור למה התחלת. אין קיצורי דרך להצלחה, רק עבודה קשה והתמדה. אם אתה רוצה חיים יוצאי דופן, אל תפחד להיות שונה. עדיף לנסות ולהיכשל מאשר לא לנסות בכלל. שום דבר טוב לא בא בקלות, תשקיע ותתמיד. הצלחה לא נמדדת בתוצאה אלא במאמץ שאתה משקיע. כשאתה מתמקד בפתרונות ולא בבעיות, הכל מסתדר. לעולם אל תיתן לפחד לנהל את חייך. במקום להתלונן, תחפש דרכים להשתפר. אתה לא צריך להיות מושלם, רק להתקדם כל יום. לעולם אל תמיד בערכך, אתה מסוגל ליותר ממה שאתה חושב. החיים הם מה שאתה עושה מהם, תבחר בחכמה. כשתאמין בעצמך, אחרים יתחילו להאמין בך. תגדיר את המטרות שלך ותתמקד בהן בלי להסיח את דעתך. אם אתה לא משנה כלום, שום דבר לא ישתנה. כל משבר הוא גם הזדמנות לצמיחה. ככל שתהיה חיובי יותר, כך החיים שלך ישתפרו. אם תישאר במקום, תפספס הזדמנויות. תהיה אמיץ מספיק כדי לקחת סיכונים. כל מה שאתה מחפש נמצא כבר בתוכך. כדי לקבל תוצאות שונות, אתה חייב לעשות דברים אחרת. אין רגע מושלם, תתחיל עכשיו.